צריך לחכות בגבישי היקפי. אוקיי. אפ, מה אתם עושים? אתם לא יוצאים לפעולה. מה? בטח שכן. אלי נורת מבוקשת בכלל, ואתה, אורי, הגזמת לגמרי. אתה מרותק לקיבוץ אחרי הטריק עם האופנוע. חיליק, אני לא נשארת כאן בטוח. שאת, אין לנו זמן לזה. אנחנו יוצאים היום לאחת הפעולות הכי מורכבות שלקחנו בהן חלק ושאושרה רק אתמול. פיצוץ המפקדה הבריטית הראשית. מלון המלך דוד, אנחנו... תראו מה זה אומר! רגע, זאת לא פעולה של האצ"ל? כן, אז אנחנו לא יכולים לתת לכם פקודה לצאת אליה. אבל אחרי מה שגורי ראה מכם אתמול, הוא ביקש עזרה קטנה לאצ"ל, אז אם מישהו רוצה להתנדב... אני נורית, יבש לכם מוח בבקתה? לא יוצאת. רות, את תפקדי על הכוח. זאת פעולה מורכבת שכוחות יפעלו בה במקביל. כוח ראשי יכניס למטבח של מסעדת המלון את קדי החלב שאתם גנבתם, חומרי הנפץ כבר בתוכם, אתם כוח היקפי בלבד. בגלל שהפעולה מתרחשת בשטח אזרחי, אתם תמשיכו עם הכיסוי שלכם, קבוצה גדולה של תלמידי תיכון קשקשנים. אנחנו קשקשנים, כביכול? בדיוק, אף אחד לא יחשוד. נתחיל מהסוף. אסור שאף בריטי יהרג או ייפגע בזמן הפעולה. הפיצוץ מכוון רק לאגף המודיעין שנמצא כאן. התקיימו 3 שיחות טלפון להתריע שהמלון עומד להתפוצץ וצריך לפנות אותו. אחת לג'רוזלם פוסט, אחת למפקדה הבריטית בצריפין, ואת השיחה השלישית והאחרונה, אתם תעשו. אתם תגיעו לטלפון ציבורי שמשקיף למלון ותטלפנו למפקדה שבמלון עצמו. אתם מדווחים שהמלון עומד להתפוצץ ושכולם צריכים להתפנות במיידי. בסוף השיחה אתם תיתנו סיסמה. Farewell, so long, you take care. ככה הבריטים יבינו שזו לא מתיחה ואנחנו רציניים. ואחרי השיחה מול מי לעלות בקשר? לאף אחד בפעולה אין קשר חוץ מלי וליעל, אנחנו נהיה מוצבים בכביש ההיקפי. כאן. רק אם הכל משתבש והבריטים מגיעים, אנחנו נעביר את הכביש וניתן לכולם עוד כמה שניות לברוח. מה אם הם לא יספיקו לברוח? תמיד אם זה מלון, אנחנו לא יכולים להבטיח שלא יהיו שם חפים מפשע. זאת הפעולה הכי מסוכנת שתנועת המרי יצאה עליה, לכן וידאו שוב ושוב, כמה שאפשר. מבטיחה לך, שום דבר לא יפתיע אותנו. קדימה, הרכב לירושלים מחכה. לכו להתארגן. אפ, אפ, לא אתם. חיליק, אני ברחתי מספיק מבריטים. מספיק, זה לא דיון. לכו למגורים, תצחצחו אותם בינתיים. קדימה. אלינו. מה? אני שמחה שחזרת אלינו. אתה יודע, אם נצא עכשיו עם האופנוע, אנחנו נספיק להגיע לירושלים. מה? הם באמת צריכים אותנו. מספיק הסתבכתי שנסעתי עד אלייך. סליחה באמת שסיבכתי אותך. לא התכוונתי ככה. פשוט הרגע חזרת. תנשמי, תנוחי רגע. בוא נהנה מהמעט זמן שיש לנו ביחד. את יודעת מה? לנקות אפשר תמיד. בואי, יש לנו דייט בחדר אוכל. אמנם זה לא לרג'אנס, אבל אפשר... לרג'אנס. המסעדה במלון המלך דוד. לאבא שלי הייתה שם פעם פגישה והוא לקח אותי איתו. יש להם את הדג הכי טעים שתתאמי כל החיים שלך. אתמול כשלורנס הגיע להזהיר אותי ואת שרה, הוא סיפר לנו על מבצע סודי, בריטי, בשם לרג'אנס. אנחנו חשבנו שזה המבצע שלהם כדי למצוא אותי ואת שרה, אבל מה אם לא? מה אם הם גילו על הפעולה במלון? אין סיכוי. למה? כי אישרו אותה רק אתמול. כדי שהבריטים ידעו על המבצע הם היו צריכים לשלוח. נרגל הפגישה של המנהיגים. נרגל הפגישה של המנהיגים. תפסו אותם, אורי, אם לא נצא עכשיו. חכי רגע, אני יודע שאת רוצה אקשן. אנחנו לא בטוחים. אתה יודע מה, בסדר. תישאר פה. אני הולכת.